טוב, אנחנו בשיעור מספר שמיני, דף ה' עמוד ב', מסכת ברכות בסייעתא דשמיא. אנחנו איפה שכתוב, רבי חייא בר אבא חלש. כן? אנחנו נלמד היום על כל מיני מעשיות של המוראים שבאו עליהם איסורים. מאוד מעניין. כמו שהיום היה איסורים. רבי, אה? כמו שהיום, אני אומר, היה איסורים. כל אחד יש איסורים, אבל אלו האלה איסורים רציניים, בואו נראה. רבי חייא בר אבא חלש. חלה, נהיה חולה, על לגבי רבי יוחנן, נכנס אליו רבי יוחנן לבקר אותו, ביקור חולים. אמר לי, רבי יוחנן שאל את רב חייא בר אבא, חביבים עליך איסורים? אתה... איסורים? נחמד לך איסורים? אמר לי, ענה לו, לא הן ולא שכרם, לא רוצה לו אותם ולא את השכר שלהם. מה שנקרא לא מדובשך ולא מעוקצך, כן? שאומרים לדבורה, לא מהדבש שלך ולא מהעוקץ שלך. לא רצה. יאב לידי, רבי חייא בר אבא נתן לו את היד שלו, או לא, סליחה, אמר לי, אב לידך. אמר לו, רבי יוחנן, תביא לי את היד שלך. יאב לידי, נתן לו את היד, ועוקמה, העמיד אותו על הרגליים. אחרי, ריפא אותו מהמחלה שלו, על ידי היד. תראו מה זה כוח. עוקמה, עוקמה זה ריפא. עוקמה זה העמיד אותו, העמיד אותו על הרגליים. איך לומדים מפה שכאילו, אחרי זה הוא ממשיך להגיד שזה... לא, עוקמה זה העמיד אותו על הרגליים, הכוונה שהוא התרפא מהמחלה שלו. הוא היה שוכב במיטה, חולה. כן? רבי יוחנן חלש. טוב, עכשיו, סיפור שני, רבי יוחנן חלש, הוא בעצמו נהיה חולה. על לגבי רבי חנינה, אני חושב, לא כתוב את זה ולא ראיתי שמישהו אומר את זה, אבל איך זה יכול להיות שמביאים את הסיפור בדיוק כשרבי יוחנן בעצמו נהיה חולה, בדיוק אחרי הסיפור שהוא ריפא מישהו אחר. בסיפור הקודם רבי חייא בר אבא היה חולה, ונכנס אליו רבי יוחנן ריפא אותו. בסיפור עכשיו רבי יוחנן בעצמו חולה, ובא מישהו אחר אליו. לא, אז אני אומר, יכול להיות שהוא ריפא אותו על ידי זה שהוא לקח את האיסורים עליו. יכול להיות, היו צדיקים שהיו לוקחים על עצמם את האיסורים של אנשים, והם היו מקבלים על עצמם את האיסורים, במיוחד היו כאלה מתלמידי הבעל שם טוב, היו מוכנים לקבל על עצמם את האיסורים של עם ישראל. היו כאלה שמקבלים את האיסורים של המשיח, אז עם אלה, אני חושב שיש פה איזו סמיכות בסיפורים שרבי יוחנן עכשיו הוא בעצמו חולה בגלל שהוא לקח את המחלה מרבי חייא בר אבא. אולי, maybe. על לגבי רבי חנינה, בא אליו רבי חנינה לבקר אותו, אמר לי, חביבים עליך ייסורין, אמר לי, רבי יוחנן עונה לו, לא, אין ולא שכרם. אמר לאב לידך, יאב לידי ועוקמה. טוב, רבי חנינה ריפא את רבי יוחנן. שואלת הגמרא, אמאי לא הקים רבי יוחנן לנפשי. למה רבי יוחנן היה צריך את רבי חנינה בשביל לרפא אותו? רבי יוחנן יכול לרפות את עצמו. הרי בסיפור הקודם הוא ריפא את מי? את רבי חייא בר אבא. אז למה הוא לא יכול לרפא את עצמו? אם אתה יכול לרפא מישהו אחר, כל שכן שאתה יכול לרפא את עצמך. מתרצת הגמרא, אמרי, אמרו בני הישיבה, ישבו את הקושייה, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. מה זה אומר? זה משפט מאוד ידוע. בן אדם עכשיו, בדיוק, בן אדם עכשיו נמצא בבית האסורים, הוא לא יכול לשחרר את עצמו, צריך מישהו מבחוץ שיפתח לו. אז ככה גם פה החולה לא יכול לרפא את עצמו, רבי יוחנן היה צריך מישהו אחר שירפא אותו ויעמיד אותו על רגליו. יש פה איזו קושייה ששואלים כולם, יש בחומש, זה כמו חשמל כזה. כן, יש אבל סיפור, בטח שמעת על זה, על ישמעאל, כן? ישמעאל, שאברהם אבינו שילח את אותו ואת הגר במדבר, ואז הוא היה חולה, נכון? מה כתוב שם? וישמע אלוהים אל כל הנער, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר למלאך הגר אל תראי כי שמע אלוהים אל כל הנער באשר הוא שם. עכשיו, אז ה... הגר גם התפללה על ישמעאל, אבל למי השם שמע? אל כל הנער. השם שמע לתפילה של ישמעאל. רש"י אומר, מכאן שיפה תפילת החולה מתפילת אחרים עליו, והיא קודמת להתקבל. זאת אומרת שהחולה... באמת מבקש איזה מעלה... יפה, אז מה רואים מזה? שהוא למטה בשור תחתיות. אבל מה רואים? מי יכול יותר לעזור לעצמו? הבן אדם בעצמו יכול לעזור לעצמו. כמו שאומרים, תמיד. טוב, ליהודי קצת. נכון, אז קושייה על מה שכתוב פה, שפה אומרים אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, שדווקא אם מישהו אחר עוזר לך, אז יותר טוב, נכון? מובן לקושייה? כן. זה שואלים איזה שם כל הראשונים, המפרשים של רש"י. עושים השירות זה לא טוב. גם עניין, נכון. לא יהיה עניותה לישראל, עיין, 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 עיין ייטב לב, הוא מסביר את זה בצורה אחרת. הכל פנים,
שואלים את זה שם כל הראשונים, מפרשים של רש"י על, על, על התנ"ך, על החומש, כן? אתה איתי? אז החזקוני והראם תרצו שרבי יוחנן היה כל כך חולה שהוא לא היה יכול לכוון בתפילה שלו ולהתפלל על עצמו. לכן הוא היה צריך שאחרים יתפללו עליו. אבל באמת מתי שהחולה בעצמו יכול לכוון את דעתו בתפילה, אז ברור שעדיף שהוא יתפלל על עצמו והתפילה שלו תתקבל יותר. אוקיי. אז שם אצל ישמעאל הוא היה חולה, אבל הוא יכל להתפלל על עצמו, יכל לכוון, אז התפילה של החולה נשמעת יותר. מה שאין כן, פה רבי יוחנן היה כל כך חולה שהוא לא היה יכול לכוון בתפילה להתפלל על עצמו, לכן אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. כן, זה לא עד האנרגיה, כמו שאמרתי, כמו עם בטריה. בדיוק, יש משהו מאוד יפה, אני חושב שכדאי להגיד את זה. יש תירוץ... מישהו נתן על זה פה. יש תירוץ של החתם סופר, חתם סופר מתרץ, שהכלל שאין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, זה נאמר רק ביהודים, בעם ישראל. למה? מסביר מאוד יפה. שעצם העניין שמועיל תפילת אדם על חברו, שבן אדם יכול להתפלל על חברו, זה לא מובן. כן? איך זה מובן? אתה מתפלל על מישהו אחר שחולה, איך זה מתקבל? מה זה קשור? הרי כל אחד יש לו דין שונה, כן? הרי שאת מה, אתה מנסה לפתות את השם, אתה מנסה כאילו אני אתפלל בשביל ההוא, אז הוא יעזור, אז איך זה עובד? איך זה עובד? זה לא מובן. איך זה באמת עובד? איך זה באמת עובד? משום שכל ישראל ערבים זה לזה, וכגוף אחד הם חשובים. ממילא כאשר חבר שלך חולה, אז זה כאילו גם לך כואב, אז עם אלה, ברגע שאתה מתפלל על חבר שלך, זה כאילו אתה מתפלל על עצמך. לכן השם שומע לך. לכן עדיפה התפילה של החולה, לכן זה עדיף שחבר שלך מתפלל עליך מאשר שאתה מתפלל על עצמך. מה שאין כן לגבי בני נוח, שם מדברים על ישמעאל, כן? זה בני נוח, זה לא מדברים על עם ישראל. אין שם את הערבות של ערבים זה לזה, זה לא נחשב גוף אחד, לכן אין שם מקום שמישהו מתפלל, מקום לתפילת מישהו אחר עליך, לכן עדיף תפילה של החולה על עצמו. מאוד יפה. טוב, אמרנו פה שתי תירוצים, אחי, זכו לי בריהם והחתם סופר. נמשיך. סיפור שלישי, רבי אלעזר, חלה, על לגבי רבי יוחנן. חזה דאבק הגנה בבית אפל. הוא ראה רבי יוחנן שרבי אלעזר שוכב בבית חשוך. בית חשוך, לא היה שמור. גיא לדראה ונפל נאורה. רבי יוחנן גילה את הזרוע שלו, הכוונה הרים את החולצה שלו קצת, הזרוע שלו התגלתה, וכל הבית נהיה אור. פרוג'קטור. למה? רבי יוחנן היה בין האנשים היפים בעולם. לא, רבי יוחנן היה בין האנשים היפים בעולם, כתוב את זה בגמרא במסכת בבא מציע פי דלת, מי שרוצה לעיין. רבי יוחנן היה בין האנשים היפים בעולם. ממילא, הבשר שלו היה מביק. כשהוא הרים את החולצה שלו, נהיה כמו פנס שלו. כן. אפשר לפרש את זה בצורה, מה שנקרא, מטאפורית רוחנית, אבל בפשטוס שהבית נהיה אור, אז פתאום נהיה אור, אז חזה דעה וקבחי רבי אלעזר, פתאום הוא רואה שרבי אלעזר בוכה, שהיה חולה. אמר לעמי קבחי, מדוע אתה בוכה, אם משום תורה דלא אפש, אם משום שלא הרבית ללמוד תורה כמו שאתה רוצה, בגלל האיסורים. אבל למדנו, שנינו במסכת מנחות גוף יהוד, לגבי הבאת קורבנות. כתוב שם אחד המרבה ואחד המית, הוא בלבד שיכוון ליבו לשמיים. שם מדברים של הלוואת קורבנות. בין אדם עשיר שמביא בהמה לקורבן, בין אדם עני שמביא סולת למנחה שאין לו כסף לקנות בהמה, אז שניהם חשובים לפני השם בשווה. העיקר שיכוונו ליבם לשמיים, כן? אחד המרבה ואחד הממית הוא בלבד שיכוון ליבו לשמיים. אז גם פה, למרות שאתה לא מצליח ללמוד הרבה תורה, אבל בגלל שאתה מכוון ליבך לשמיים, אז זה מה שחשוב. אין הכוונה שאם מישהו לומד קצת, למרות שהוא יכול ללמוד הרבה, אז זה חשוב כמו מי שלא לומד הרבה, בוודאי שלא. כן, הכל לפי רוב המעשה. אלא הכוונה מי שלא יכול, הוא יכול ללמוד רק קצת, ומישהו שיכול ללמוד יותר והוא לומד יותר, אז שתיהם שווים, בגלל ששתיהם מכוונים מליבן מהשמיים. ואם מישהו מזוינה, אם אתה בוכה על כך שאתה לא עשיר, הוא היה מאוד עני. כן, רבי אלעזר כתוב פה, זה מן הסתם רבי אלעזר בן פדת, שכתוב שם בגמרא במסכת הענית, קפה, שהוא היה מאוד מאוד, יש שם סיפורים שהוא היה מאוד מאוד עני. אז אם בגלל שאין לך פרנסה, אז בגלל זה אתה מצטער, לא כל אדם זוכה לשתי שולחנות. יש מעטים שזוכים גם לתורה וגם לאושר. גם לשולחן של תורה, הכוונה להיות תלמידי חכמים וגם להיות עשירים. כן?
תוספות פה, תראה רגע את התוספות הקטן פה, בצד ימין. אחי גרסינה, לא כל אדם זוכה לשתי שולחנות. צד ימין, התוספות השלישי, צד ימין. לא, שלישי מלמעלה, בצד ימין. לא כל אדם זוכה לשתי שולחנות. לא כל אדם זוכה לשתי שולחנות, אבל אין לגרוס, אין אדם זוכה. זאת אומרת, הייתה גרסה שאומרת שאין בן אדם, לא יכול להיות מציאות שבן אדם שזוכה לשתי שולחנות. אומר התוספות, זה לא ייתכן, למה? דעה כמה צדיקים זוכים לשתי שולחנות. היו צדיקים שהיו גם עשירים וגם תלמידי חכמים. רגע, רק נסיים את התוספות. כגון רבי, רבי יהודה הנשיא, קודמרין הפרק בתר דאורייתא, רבי יהודה הנשיא, כתוב שם בכמה מקומות, כתוב שלא היה פוסק משולחנות סנון, ולא בימות החמה ולא בימות הגשמים. זה היה סימן מופלג לאושר, הוא היה מאוד עשיר, כן? מה, סנון זה השירות? זה היה, כן, זה אומר להשירות. כי היו מלפתים בזה את הפת, זה היה פותח לך את התיאבון בשביל שתוכל הרבה. אבל אם אין לך מה לאכול הרבה, אז אתה לא צריך סנון, כן? בכל פנים, יכול להיות מציאות שבן אדם יהיה גם תלמיד חכם, גם יזכה לכתרה של תורה, וגם יזכה לאושר, אבל לא כל בן אדם זוכה לזה. לא, זה אחד ל... בדיוק. אז הוא אומר לו, אז אין לך מה לפקוט על זה, כי לא כל בן אדם זוכה לזה. מי שרוצה את זה, להאמין לו, זה יכול? לא, זה לא עניין של זה. זה מי שהשם החליט שהוא יזכה לשתי שולחנות. לא, לא. זה מי שהשם החליט שהוא יזכה גם ל... בדרך כלל... לא, לא, לא. בדרך כלל, מי ש... מתעסק בביזנס, אז הוא לא יזכה לתורה. ומי שעוסק בתורה, לא יזכה לביזנס, לא יזכה לאושר. אבל יש לפעמים שהשם מביא לבן אדם את שניהם ביחד. ואם משום בני, אם אתה בוכה על הבנים שלך שמתו, רבי אלעזר בן פדה, רבי אלעזר הזה, אלו בנים שמתו, כן? אז דן גרמה דסיראי ביר. הוא אומר לו, תראה, זה העצם של הבן העשירי שלי, כמו שהזכרנו למעלה. שהוא היה מסתובב עם העצם של, העצם שלו, של ה... בין העשירים. יש פה אגב הריטב"א אצלי... מותר להסתובב עם... אז הנה, בדיוק באתי להגיד עכשיו. הריטב"א אומר, יש מקשים, ואח היה אוחז בידו עצם מן המת, שהרי הוא מתאמה. מה, לוקח עצם זה מתאמה. ויש אומרים ששן היה, אז זה היה שן שנתלשה ממנו בחיים. זאת אומרת, זה היה שן שנתלשה מהבן הזה בחיים, ולכן זה לא מתאמה, כי זה היה עוד בחיים שלו, אז עם זה הוא היה מסתובב. מעניין, זה הריטב"א אומר. מעניין. טוב, אמר לי, אז רבי אלעזר עונה לו לרבי יוחנן, לא על הדברים האלה אני בוכה. לאי שופרה דבלה באפרקה בחינה, אני בוכה על היופי שלך, שעתיד לבלוט באפר, גם אתה תמות, רבי יוחנן בין האנשים היפים, בסוף ישימו אותך בקבר, וגם אתה בסוף, כל היופי שלך ילך. אז בגלל זה אני בוכה, ככה אמר לו רבי אלעזר, לרבי יוחנן. אמר לי, עונה לו רבי יוחנן לרבי אלעזר, על דה ודאי כבחית, על זה בוודאי ראוי לך לבכות, זה סיבה ממש טובה. הוא בכה את ארבעי, שתיהם בכו ביחד, עשו שם בכי משותף. אבל זה לא כאילו חומר, ולא צריך... עכשיו, נענה על זה, נענה על זה, נענה. זה מה שהזכרתי, אנחנו נענה על זה עכשיו. איך יכול להיות? אנחנו עכשיו נענה על זה, איך יכול להיות שהוא בכה על היופי של הגופה? הוא לא העביר את היופי שלו? איך? במשפחה? כן, כן העביר, בוודאי. כנראה, מי שהיום היהודים יפים, אולי הם נכדים של רבי יוחנן. לך תדע. הכל פנים, עד אחי ואחי, בין כך ובין כך. אמר לי, חביבים עליך איסורים, רבי יוחנן שאל את רבי אלעזר, חביבים עליך איסורים, אמר לי, לא הם ולא שכרם, אמר לי, אב לידך, יאב לידי ואוקמה. טוב, סיפור שלישי שבאמת מישהו ריפא את השני. אז באמת, שאלת פה שאלה, איך זה יכול להיות, כן, מה מקום יש לבכות על יופי גופני, שעתיד לבלוט באפר? הרי הגוף הוא רק, מה שנקרא, כספת לנשמה. כן. זה לא העיקר, אז למה על זה, זה כן, סימן, כן סיבה טובה לבכות? אז המערשה בחידושי אגדות אומר שהסיבה של הבכי הייתה על זיכרון חורבן ירושלים. למה? כי רבי יוחנן בבבא מציע פידלת אומר, אנא ישתער משפיר ירושלים. אני נשארתי עם המשפחה של האנשים היפים שהיו בירושלים. כן? עכשיו הוא חי אחרי החורבן גם, אז כל זמן שהוא היה חי, היה זיכרון ליופי של ירושלים. היופי של ירושלים זה לא היה רק הבניינים בבית המקדש, גם האנשים היו יפים. אז מלא על זה הם בחרו, אומר גם בסוף גם ישכחו את היופי של ירושלים, כי אתה תלך לאפר, אז גם הזכר של יופי של ירושלים גם כן ילך. זה המרשה אומר. ויש עוד משהו יפה שראיתי, שאומר, מי אומר את זה? מאוד יפה.
במגיד תעלומה, מגיד תעלומה זה ספר של הבני סוסחור, רב צבי אלימלך שפירא מדינוב, הוא אומר, תשמע, שיופי הגוף בא מבהירות הנשמה, בניצוץ הקדוש הטמון באדם, שרואים בן אדם יפה, איך הוא יפה? בגלל שיש לו ניצוץ קדוש של הנשמה שלו שהיא בוער, שהיא מבהירה. וואו. והנה לעתיד לבוא גם הגוף יתקיים לעד, כמו שהיה קודם חטא האדם הראשון. מה שאין כן בעולם הזה, הניצוץ הקדוש גנוז בתוך גופו שהוא מן האפר ולא מתקיים. ועל זה בחו, היינו על מה שכעת בעולם הזה, הניצוץ הקדוש שממנו היופי נמצא בתוך הגוף העשוי מאפר. אז הם בחו על הניצוץ הקדוש שנמצא בגוף, שהוא נמצא בתוך גוף שבסוף הולך לאפר. כן, אבל הניצוץ חוזר למעלה. כן, זה רומז למה שהבעל שם טוב אומר כמה פעמים, מובא משמו, שברגע שנגיד אתה הולך ברחוב ורואה איזה אישה יפה, בטעות נכשלת, אתה רואה, עכשיו היצר רע בוער, מה אתה עושה? אתה צריך להעלות את זה לקדושה, זה לא מתאים לכל אחד, אבל זה נקרא להעלות את הניצוץ הקדוש לקדושה. אתה צריך להגיד ככה, האישה הזאת, איך היא כל כך יפה? מי נתן בת הנשמה? מי יצר את בני האדם? השם. אז למה היא כל כך יפה? בגלל הניצוץ הקדוש שבה של האלוקות. אם ניצוץ נראה כל כך יפה, אז מה המקור? איזה יופי המקור? הקדוש ברוך הוא, האלוקות. אז ישר אתה אומר, אוקיי, מה אני צריך להתעסק עם הניצוץ? בוא נעלה את זה לקדושה, אני אלך להתעסק בתורה, בתפילה, אני אתקרב לשם יתברך. זה נקרא להעלות את כל דבר לקדושה. זה שזה בקבלה, בחסידות לא ניכנס לזה, אנחנו לומדים בדרך הפשט. אבל זה משהו מאוד יפה, שבטעות אתה בן אדם נגיד רואה איזה מישהי ממש יפה, הוא צריך להגיד, אוקיי, מי נתן את היופי הזה? השם יתברך. אז אני אלך למקור של היופי. המקור של היופי זה השם יתברך. טוב, ממשיכה הגמרא עוד מעשה מהמורה שבאו עליו איסורים, הפעם זה איסורים לא בגוף, אלא בממון, כן? יש איסורים בממון. שומעים? כן. רבונה, תקיפו לארבע מאה דנה דחמרה, החמיצו לו 400 חביות של יין. היה עשיר, היה לו 400 חביות של יין, החמיצו. הכל החמיץ, נהיה חומץ. הרבה כסף. על לגבי רבי יהודה אחוה דרב סלאל חסידה ורבנן, בני הישיבה, ואמרו לה, יש אומרים שמי שנכנס אצלו זה רבא דבר אבא ורבנן. ואמרו לה, לעיין בר ממילא, אמרו לו, תפשפש במעשים שלך. בטח עשית איזה חטא, בגלל זה אתה ככה נענש. אמר לה, הוא רבונה עונה להם, ומי חשדינה בעינייך הוא? מה, אני חשוד בעיניכם שאני חוטא? ככה אתם אומרים שאני חוטא? ככה אתם חושדים בי? כאילו, רצה להגיד להם, אולי זה סורים של אהבה. עם הכוסות, פעם. איך? עם הכוסות של היין, פעם שהיו עושים עם הכוסות של היין. נו. אחד היה מביא כלי, כי אף אחד, היה לו את הכלי שלו, אולי היה לו כך להגיד כלי שלך. מה השאלה אבל, מה אתה רוצה להגיד? יכול להיות אז עם הכלי של הבן אדם. שמנו פחות, או... כן. אז בוא נראה, בוא אמרו לו, אמרו לי מחשית קוצ'ה בריחו, דאבי דינה ולא דינה, מה, הקדוש ברוך הוא חש... אתה לא רוצה שנחשוד בך, אבל הקדוש ברוך הוא כן חשוד? שעושה דין בלא חטא? אמר לו, שלום עליכם, איזה הפתעה. איזה הפתעה. למה אתה לא עונה? אני... הבנתי, הגעתי. יהיה טוב ביחד, כי אנחנו רק עם... צריך להביא עוד גמרות. חזק וברוך. אז אני אתחיל פה את הסיפור שוב, אנחנו מדברים פה על איסורים. כל מיני המוראים שבאו עליהם איסורים, דיברנו על איסורים של הגוף, עכשיו איסורים של ממון. כן? אז הסיפור הוא ככה, אתה יכול גם לא חייב בפנית, אתה יכול להקשיב גם זה, אני אסביר. רבונה, היה המורה שקראו לה רבונה, תקיפי לארבע מאה דנה דחמרה. היה שיר גדול, היה לו הרבה חביות של יין, היה סוחר של יין. החמיצו לו 400 חביות של יין, זה מלא כסף. גם היום מי שיודע, יכול להיות היום חבית שעולה 300,000 שקל. חבית אחת. יש היום ינות. על לגבי רבי יהודה אחוה דרב סלאל חסידה, רבי יהודה, אח של רבי סלאל חסידה, נכנס אליו, באו לנחם אותו. חומרים, היה ככה עצוב. ורבנן, כל בני הישיבה, ואמר לה, יש אומרים שמי שנכנס אצלו זה רבא דבא רבא ורבנן, לא משנה מי שנכנס אצלו, נכנסו אצלו. ואמרו לי, לעיין מה במילי, אמרו לו, תפשפש במעשיך. לא יכול להיות שזה סתם ככה השם מיניש אותך, בטח עשית איזה אבון. ככה אמרו לו, ככה מנחמים בן אדם, בטח עשית ככה, וכמו עכשיו יהיה ניחום אבלים, יבוא לנחם אותך, יבוא לנחם מישהו, אתה אומר לו, תשמע, בטח אם קרה לך ככה, בטח עשית איזה אבון. איך? אבל אתם רואים פה איך אנשים היו פה מאוד, אנשים היו מאוד, איך אומרים, דירקט, מאוד, כן, סטרייט אהד, סטרייט אהד.
לא שיחקו במשחקים. אמרו לו, שמע, אם השם מעניש אותך, כנראה שעשית איזה עוון. אמר לו, ומי חשדינה בעינייך, ומה ככה אתם חושדים בי שאני עשיתי חטא? ככה אתם חושדים בי? אמרו לי, מי חשיד קוצ'ה בריחו דעה ודינה בלא דינה? אז מה? אתה לא חשוד, אבל הקדוש ברוך הוא חשוד שהוא עושה דין בלא דיין? שהוא עושה לך דין בלא חטא? אמר לו, אי כמאן דשמיע עליי מילתא לימא. אם יש פה מישהו ששמע עליי איזה חטא שעשיתי, שיגיד עכשיו, שלא יתבייש. אמרו לי, אחי שמיע לן, שמע, שמענו עליך ככה שמועות, סיפור, דלא יאיב מר שבישה להריסה. היה לו אריס, אריס זה כמו פועל שעובד אצלו, הוא כמו קבלן, זה לא בדיוק שכיר, כן? הוא צריך לסיים בקבלנות את ה... את ה... נגיד, לטפל ב... בזמורות של הגפן, ביין, בכל התהליך, כי הוא בעצמו לא היה עושה איזה רבונה, כן? היה לו מתורה בטח. אז עכשיו הוא היה מקבל נגיד שליש או חצי, תלוי מה שיתנו איתו. זה נקרא אריס, כן? אריס זה שהוא מקבל את המשכורת שלו, הוא מקבל שליש מהתפוקה, שליש או חצי, זה נקרא אריס, אריסות, כן? אריס עם א', א', ר', י', ס'. אז שמענו שאתה לא נתת לו את המשכורת כמו שצריך. לא נתת לו את המשכורת. בטח, לא תיולן פעולת שכיר, למרות שפה זה לא שכיר, אבל עדיין, לא משנה. בן אדם עבד אצלך, חייב לתת לו. כל בן אדם שעובד אצלך, צריך לתת לו את המשכורת. אסור לעכב את זה, זה עוון חמור. אמר לו, מי קשה בכלי, מי דמיני? אתם מכירים את האריס הזה, הוא גנב גדול, כל הזמן ככה גונב לי מהצד ככה. אז אני, מה שהוא גונב לי מהצד, אז אני מעכב לו. מידה כנגד מידה, ככה הוא אמר להם. כן? אקה גניב לכולה, הוא גונב לי את הכל, לא באמת הכל, היה גונב לי המלך, גונב לי, גונב לי הרבה חלקים. אמרו לי, וואלה אתה צודק, אבל היינו דם רואים שיש איזה פתגם שאנשים אומרים, ואתר גנב הגנוב וטעם מטעים, מי שגונב מן הגנב, גם הוא טועם טעם גנבה. למרות שלגנוב מהגנב, נכון, פטור, אבל אתה גם גנב, את הטעם של הגנבה אתה גם טועם. יש לך את הפעולה בנפש שמשחית אותך, אז אתה עדיין גנב, מה זה משנה? זאת אומרת, זה בן הגנב פטור, זה באמת. לא, גונב מן הגנב פטור, שם זה מדובר, אנחנו לא ניכנס לזה, מדברים שם לגבי תשלומי 4 ו-5, כן? לא ניכנס להלכה הזאת, כי זה בא במסכת שם בבא קמא, כן? סמך ב', מי שרוצה לעיין. אבל פה לא נכנסו פה לעניין של הפטור או חייב, אבל אמרו לו, גם אם אתה צודק, אבל מי שגונב מן הגנב, הוא גם תואם טעם של גניבה, כן? בתר גנבה, גנוב וטעם מטעם. אחרי הגנב, אם אתה תגנוב, אז אתה גם טועם טעם של גניבה. אז עם אלה יש פה נדנות של חטא, כן? אמר לו, קבלינה עליי דיאבין אלה. אני מקבל עליי עכשיו לתת את החלק שלו. אני לא אעשה את זה יותר. שמעו מה קרה. באותו רגע כל החביות, הכל חזר. שמעו מה קרה. אז נחלקו מה בדיוק קרה. איקה דאמרי אדר חלבה וחמרה. יש שאומרים שכל החומץ, כל ה-300 חביות. 300 זה היה 400. 400 חביות, הכל נהיה בחזרה יין. מי חומץ חזר להיות יין? תראו איזה נס. ואיקה דה... איך? התשובה. הוא עדיין, רק תראו מה, לא, תראו פה, יש פה משהו יותר עמוק. שהוא לא עשה עדיין תשובה, הוא רק קיבל עליו לעשות את התשובה. הוא אמר, אני מקבל עליי עכשיו לעשות את התשובה, באותו רגע כבר כאילו עשה את זה, כאילו כבר החזיר את החלק שלו. אז רואים פה מה הכוח של עירור וקבלה שאמיתית, כן? ואיקא דאמרי, יש אומרים, יקר חלה ויזדבן בדמי דחמרה. יש אומרים שהחומץ לא נהיה יין, אלא מה קרה? חומץ עולה פחות מיין, כן? אבל חומץ עדיין מוכרים חומץ, אנשים משתמשים בחומץ, כן? אתה הולך לסופרמרקט, יש חומץ, משתמשים בזה לבישולים ודברים. אז המחיר של החומץ התייקר ונהיה כמו מחיר של יין, אז זה היה הנס. החביות נשארו חומץ, אבל המחירים של החומץ עלו ונהיו כמו יין, אז הוא לא הפסיד, כן? מובן? אז יש פה שאלה, עכשיו אני לא בגמר, עכשיו אני פה תורה שבעל פה, אני פשוט אוהב לעיין בדברים. יש פה שאלה ששואלים, יש איזו הלכה שאומרת, לא יודע אם שמעתם על זה, אביד אינש, אביד איניש דינא לנפשה. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. ברגע שמישהו לקח לך איזה משהו, אתה לא צריך ללכת לבית דין, אתה לא צריך ללכת למשטרה. פה מדברים בפי דיני התורה, בתכלס לא יודע אם זה עובד פה היום בחוק, אבל אתה יכול להיכנס לו לבית, לקחת לו את מה שגונב לך, וזהו. אבי דיניש, בן אדם עושה דין אל נפשו, עושה דין לעצמו. אתה יכול לעשות דין לעצמך. אם אתה צודק, אתה יודע שאתה צודק, אתה מותר לך לקחת ממנו. בא מישהו גוזל ממך משהו, שם את זה בבית שלו, אתה נכנס לו לבית בלילה, לוקח לו את זה. בלילה, ביום, לא ניכנס לחילוקים. אז לכאורה פה, מה הבעיה בזה שכביכול הוא ידע שהאריס שלו גונב ממנו, אז הוא לקח לו מהמשכורת. אז מה הבעיה פה? מה האיסור פה? מובן השאלה? כן? זה שואלים את זה פה כל בסוגיה פה, מה הייתה הבעיה? וגם שואלים פה על עניין של השון הרע, כבר נדבר על זה גם, שאלה יפה.
אז יש דין, כן, שואלים, הקשה מורדכי, זה מגדולי הראשונים, בשם הרב רבי קלונימוס, גם היה מגדולי הראשונים, מדוע היה אסור לרבונה לעכב לעצמו מן הזמורות, והרי קיימלן, יש הלכה במסכת בבא קמא כ"ב זין, אביד איניש דינא לנפשי, בן אדם רשאי לעשות דין לעצמו. אם אתה רואה שמישהו לקח לך משהו, אתה בא, לוקח לו, אתה לא צריך את המשטרה, לא לבית דין, אתה עושה דין לעצמך. אתה הדיין והשופט והשוטר. אז יש בזה כמה תירוצים. המורדכי תירץ, שמתי אנחנו אומרים, זה דין, אבי דין יש דין לנפשי, זה ברגע שאתה לוקח את החפץ, שזה החפץ שהוא לקח ממך. אותו דבר שהוא לקח ממך, אתה לוקח לו, כן? אבל דברים שאתה לא בטוח שזה מה שהוא לקח לך, הרי מה שהוא לקח לו אריס... אני לקחת אותו מן הכנגד, לקח לי משהו בשביל 100 שקל, אני אקח לו. בדיוק, זה לא בדיוק אותו דבר, זה לא החפץ שהוא לקח לך, אלא אתה משער שמה הוא לקח לך ככה, אז אני אקח לו גם כן. זה לא בדיוק מידה כנגד מידה, באופן כזה זה לא כדין. זה המורדכי תירץ, זה תירוץ מאוד יפה, כן? שמתי אנחנו אומרים, דווקא כשחוזר ונוטל חפץ המבורר לכל שהוא שלו, יודעים כולם שזה החפץ שלקחת את זה שלו. אבל דברים שאין ידוע לכל אם זה שלו או לא, אינו רשאי לקחת. ויש כאלה שאומרים, הרבייה תירץ, גם הראשונים, רבונה עשה שלא כדין משום שעשה זאת בסתר. מתי אנחנו אומרים, אביד אין יש דין אלי נפשי? מתי שאתה עושה את זה בגלוי, אתה נכנס לו לבית בגלוי, ליד כולם, לוקח לו את זה. אתה לא כמו גנב, אתה לא מסתיר את זה. לקח לי, אני לוקח לו, לא אכפת לי. אבל, כן, יש בגמרא מאוד יפה בבקמה, בן בגבג אומר, אל תיכנס לחצר חברך ליטולת שלך שלא ברשות, שמא תיראה עליו כגנב. אלא שבור את שיניו, שבור לו את השיניים, ואמור לו שלי אני נוטל. רואים, זה סלנג, היה בגמרא גם סלנג. שבור לו את השיניים, ותגיד לו את שלי אני נוטל. זה לא... איך? זה לא נפסק להלכה. לא, יש בהלכה, אבל יש בזה הרבה פרטים, הרבה דינים, אז צריך ללמוד את זה לפני שעושים את הדברים. לפני ששבורים מישהו את השיניים, זה מומלץ ללמוד, אבל בעיקרון יש הלכה כזאת, כן? איך? איזה שיניים לשבור? איזה שיניים, בדיוק. זה... ולמדנו אתמול גם שעבד יוצא בשן בעין. זאת אומרת, אם האדון של העבד, עבד תנעני, שובר לו איזה שן או עין, הוא יוצא לחירות. לא, יצא לחירות, עם התורה. אז המאירי מסביר, טוב, זה תירוץ שלישי, המאירי. מאירי גם גדולי הראשונים. מתי אנחנו אומרים, אבי דין יש דין לנפשי, דווקא בשעת הגניבה. איכשהו לקח לך את הגניבה, אתה הולך לוקח ממנו, זה בסדר. אבל פה, אם עבר זמן מה מהגניבה, אז אסור לך לעשות דין לעצמך. למה? בסברה, כי אנשים עכשיו שיראו שאתה נכנס לו לבית לוקח, הם לא יבינו שזה בגלל שהוא לקח לך לפני כמה ימים. אם זה באותו רגע, באותו יום, באותו שעה, אז אנשים מבינים שזה קשור אחד לשני, אז הם מצדיקים אותך, כן? צריך שזה יהיה איזשהו משהו הגיוני, כן? טוב, יש עוד כמה תירוצים. בכל אופן, יש אומרים שהוא באמת, הוא לא עשה איסור, באמת הוא יכול לעשות דין לעצמו, אבל זה מידת חסידות. אז הם אמרו לו, שמע, אתה בדרגה שלך לא אמור לעשות גם זה. כן, זה מידת חסידות. למה? כי יש בו הוא מדקדק מהצדיקים. אז אם אלה זה. אבל שאלה אחרת שמאוד מעניינת, החפץ חיים, בלכות לשון הרע שואל, איך היה מותר לרבונה לספר לחכמים שהאריס לקח לו גנב מאיתו את הזמורות? הרי יש בכך איסור לשון הרע. גם שאלה יפה, לא? אסור לשון הרע, אסור לספר לשון הרע גם על באמת. Okay. איזה תועלת יש פה שהוא סיפר להם את זה? אין פה תועלת. לשון הרע מותר לתועלת, אבל איזה תועלת יש פה? הוא בסך הכל רצה שהם לא יאשימו אותו שהוא חטא, אז הוא אמר להם, לא, זה בגלל שהוא גונב לי, אז מה תועלת בזה? תירץ החפץ חיים שתי תירוצים. אחד, שחכמים גם הכירו את אותו אריס שהוא היה גנב גדול, הוא היה מפורסם. כן, הוא היה מפורסם, אז כל דבר שהוא מפורסם, אין בכך לשון הרע. אם זה משהו שכולם יודעים, ואתה מספר אותו, ואתה לא מתכוון לפרסם את זה יותר, אין בזה איסור לשון הרע. כן? לשון הרע זה שאתה מתכוון לפרסם משהו שלא מפורסם. זה נכון שמותר לדבר בלשון הרע על גויים? יש בזה, דיונים, בגלל שאנחנו לא מדברים על יכולת לשון הרע עכשיו, ואנחנו לא בסוגיה, אבל יש בזה עניין. בעיקרון לא ראוי, זאת אומרת לא ראוי. גם אם מותר מבחינה הלכתית, יש דברים שמותרים מבחינה הלכתית, אבל לא ראוי. וגם, ברגע, אני אתן לך סתם מבחינת הגיונית, מבחינה הגיונית, אם אתה תעשה דברים לגויים, ואתה אחרי זה תעשה את זה גם בטעות ליהודים, תאמין? אז ראוי למנוע את עצמך מכל דבר שהוא לא זה, כן? עוד תירוץ תירץ החפץ חיים, מתי שאין לך אפשרות להסיר, חושדים אותך באיזה משהו נגיד, חושדים אותך באיזה משהו מגונה, ואתה לא עשית את זה, ואין לך אפשרות להסיר מעליך את הגנאי, אלא אם כן אתה תספר באמת, איך אומרים, מה הסיפור האמיתי, וזה גנאי למישהו אחר, באופן כזה אין איסור בדבר. אין איסור בדבר. אם אין לך אפשרות להסיר מעליך את הגנאי בעניין אחר, אלא אם כן יספר לחברו לשון הרע, אין איסור בדבר. ממילא פה,
לא היה אפשרות לרבונה לנקות את עצמו בלי שהוא יסביר להם מה הסיפור של האריס. נמשיך את הגמרא. איך אני זורק ככה תמיד, בכל דבר פה, בכל שורה בגמרא אפשר ללמוד פה יום באמת איזה שעה. מסכת ברכות, נכתב על זה ממש הרבה, יש פה הרבה עיונים ודברים, אבל אני ככה פעם בי זורק ככה כמה ממתקים, ככה שוקולדים וכו'. עכשיו הגמרא שבה לעסוק בדיני תפילה. יש לך שם? כן. טניה? כן. תראה לו איתו ביחד. מחר בעזרת השם יהיה פה עוד מורה. טניה, אבא בנימין אומר, על שני דברים הייתי מצטער כל ימי. מה זה מצטער? רש"י אומר, נזהר. על שני דברים היית מצטער? כן. כל ימי על תפילה. כל ימי. מובן, זאת אומרת, מבינים את זה מרש"י. רש"י, מובן מרש"י שאומר כל ימי נזהר. בקיצור, היה נזהר כל ימיו על תפילתי שתהיה לפני מיטתי, לא מובן מה זה כרגע, הגמרא תסביר בהמשך, ועל מיטתי שתהיה נתונה בין צפון לדרום. לדרום, מה זאת אומרת? הראש של המיטה זה לצד צפון, נגיד עכשיו פה זה מזרח, נכון? זה מערב, אז המיטה שלך, הראש צריך להיות בצפון, הרגליים לצד דרום, כן? שהמיטה לא תהיה מונחת במזרח למערב, זה לא טוב. למה? רש"י אומר, סתכלו ברש"י, צפון לדרום, ראשה ומרגלותיה זה לצפון וזה לדרום. איפה? ברש"י, צפון לדרום, ב-15 שורות, 10 שורות מלמטה. צפון לדרום. רש"י זה בפנים הדף, כן? רש"י, תעשו פה. יש לכם? לא. צפון לדרום, זה בערך 10 שורות מלמטה, ברש"י. ראשה ומרגלותיה, מרגלותיה הכוונה איפה שהרגליים, זה לצפון וזה לדרום, ונראה בעיניי אומר רש"י שהשכינה במזרח או במערב, השכינה נמצאת או במזרח או במערב, לפיכך נכון להסב דרך תשמיש לרוחות אחרות. רש"י אומר, מה שכתוב פה שהמיטה צריכה להיות בין צפון לדרום, זה לא הכוונה עכשיו בן אדם שהוא לבד, כן? אין בזה בעיה שהוא ישן שהמיטה שלו תהיה בין צפון לדרום, מדברים פה על תשמיש. אתה נמצא עם אשתך ועושים תשמיש המיטה, כן? עושים את המעשה, אז זה לא גנאי לעשות את זה בין מזרח, בין מערב למזרח. למה? כי השכינה נמצאת או במזרח או במערב. אז מתי שאתה נמצא עם אשתך, באופן כזה המיטה שלך צריכה להיות בין צפון לדרום. בסדר? הראש בצפון, זה בדרום. תראו רגע את התוספות. כאילו זה ככה או ככה? זה מה שאתה אומר. עדיף שהראש יהיה ככה? לא. נגיד הראש... זה מערב, זה מזרח, כן. הראש בצפון, הרגליים בדרום. כן, עדיף שהם יהיו ככה, מאשר ככה. אם נגיד זה החדר, זה שמישהו ככה, משהו ככה. לא, המיטה, מדברים על המיטה. כן. איפה היא תהיה? המיטה. כן. הלחם ישנים, כמו המיטה. כן, כן, כמו המיטה, עדיף כן. עדיף שהם יהיו ככה, משהו ככה. כן, שהם לא יהיו בין מערב למזרח, כן. כי השכינה נמצאת שם. ברגע שהם ככה, זה כאילו... כן, כן. תראה את התוספות האחרון, כל הנותן. תראו את התוספות האחרון. כל הנותן מיטתו יהב, יש לך? כל הנותן מיטתו בין צפון לדרום ולא בין מזרח למערב. אומרים התוספות, הנה התוספות אומרים בפירוש, ודווקא כשישן עם אשתו, מפני שהשכינה מצויה בין מזרח למערב, והיה הדבר גנאי לשכב אצל אשתו מפני התשמיש. וכן משמע מוכרחי קראי, ככה גם משמע בפסוקים. וגם היום תופס? אז אני אגיד לכם, אנחנו תכף נסכם את העניין הזה. הכל פנים, הכל פנים, נמשיך את הגמרא ואז נסכם את הסוגיה הזו של המיטה. יש לי דרך סתם... מומלץ, מומלץ. אין דרך מזרח למערב. הגמרא עומד תגיד שיש בזה גם... לא, המיטה שלי צפון לדרום, נכון? בין צפון לדרום, כן. המיטה שלי עשינו. מעולה. גם אצלי זה בדיוק ככה. פה זה מערב, המיטה שלי זה בין צפון לדרום. כן, נכון, נכון. נמשיך הלאה. הגמרא מבארת את מה שהוא אמר שהוא היה נזהר על תפילתי שתהיה לפני מיטתי. מה הכוונה? מהי לפני מיטתי? אילה אימה לפני מיטתי ממש, שהוא היה עומד ומתפלל לפני המיטה שלו, כן? Okay. הכוונה, המיטה שלו הייתה מפרידה בינו לבין הקיר, אז זה לא מובן. איך זה יכול להיות? ואמר רבי יהודה אמר רב, ביתי מה רבי ישוע בן לוי, יש אומרים שרבי ישוע בן לוי אמר את זה, מניין למתפלל שלא יהיה דבר חוצץ בינו לבין הקיר, אסור שיהיה דבר חוצץ בינך לבין הקיר, שנאמר ויסב חזקיהו פניו אל הקיר, והתפלל, רואים שהוא ישר, איך אומרים, לא היה דבר חוצץ בינו לבין הקיר. אז איך רבא בנימין היה עומד להתפלל לפני מיטתו, כן? המיטה חוצצת בינו לבין הקיר. אומרת הגמרא, לא תמה לפני מיטתי, אלא אמה סמוך למיטתי. הוא התכוון שהוא היה נזהר כל הזמן לא לעשות שום מלאכה, מהרגע שהוא עומד במיטה, עד שהוא קורא קריאת שמע ומתפלל, כן? לא היה מתעסק בענייני העולם הזה. כן, שתהיה נתונה. איך? כן. לא, לא, אני צריך לקרוא את הרש"י, כי פה יש פה עיכוב קצת בהלכה. תראו רגע את הרש"י.
סמוך למיטתי, זה הרש"י שלפני צפון לדרום. כן, כל ימיי נזהרתי שלא לעשות מלאכה ושלא לעסוק בתורה כשעמדתי במיטתי עד שאקרא קריאת שמע בהתפלל. רואים מה רש"י אומר? כן. רש"י אומר שאסור לי ללמוד תורה לפני תפילת שחרית. תוספות ישר צועקים, אומרים לא מסכימים בכלל, סתכלו בתוספות. אלא הם הסמוך למיטתי. אבל רש"י זה אחרי תוספות, לא? לא, רש"י היה... מה זה תוספות הראשונים? כן, בוא נסביר. רש"י זה רבי שלמה יצחקי, מהראשונים, כן? תוספות זה בדרך כלל היו נכדים של רש"י. כן, רבנו תם היה נכד של רש"י, יש את הריבה, יש את רי, הם היו מבעלי התוספות, הם היו הנכדים של רש"י וכל התלמידים. כל זה בתחס הגמרא שלו שומע ככה, זה שנה. זה הגמרא, הגמרא זה בערך 2,000 שנה, כן. אבל כל הערך שזה רשום שאנחנו קוראים את זה היום, רש"י, תוספות זה 1,000 שנה, נכון? רש"י ותוספות זה בעיקרון בדפוס, הדפוס הראשון שהדפיסו את הרש"י ותוספות, זה גויים אגב, כן, הדפיסו את הגמרא, אז הם העדיפו להכניס את הרש"י והתוספות על הדף, ומאז לומדים את הגמרא עם הרש"י והתוספות. למה הופך ככה גויים? כי מי שהדפיס את התלמוד פעם ראשונה, זה היו נוצרים. ללמוד כאילו? הם הדפיסו את זה בשביל היהודים מן הסתם, אבל הם החליטו שככה זה יהיה, שהרש"י יהיה פה והתוספות יהיה פה, וככה מאז לומדים. כן? כן. גם אגב, כל הפרקים שיש לנו בתנ"ך, זה גם, זה פרקים שהנוצרים החליטו. הנוצרים החליטו את הפרקים, את הסדר של הפרקים. פשוט, בגלל שככה אנחנו רגילים, אז טוב, זה נשאר ככה. אבל אין סדר, באמת הסדר של הפרקים, אין איזה, זה לא משהו קדום. זה משהו שהדפוס הנוצרי החליט אותו. הדפוס הנוצרי. מה, הפרקים יהיו פרשות? כן, כל הפרקים, א', ב', ג', ד', ה', כל הפרקים. כן. טוב, נמשיך, התוספות, תראו את התוספות השני מלמטה. אלא אמה סמוך למיטתי. יש? אלא הם הסמוך למיטתי. תוספות השני מלמטה. אלא עמוד ב' למטה. זה חיצוני לגף, לדף. שלא היה עושה מלאכה עד שהתפלל. ורש"י פירש אפילו ללמוד שאסור ללמוד קודם תפילה. ולא ידעתי מנעלה. אומרים התוספות, אני לא יודע מאיפה רש"י למד את זה שאסור ללמוד. מאיפה הוא הביא את זה? אבל ראיה דשאר ללמוד. תוספות אומר, מותר ללמוד קודם, מביא ראיה. מותר ללמוד קודם, דלקמן פרק שני, אמרינן, דרב מקדים ומשיה די, רב היה קם בבוקר מוקדם, רוחץ את הידיים שלו, משיה די, הוא מברך ברכות התורה, ומתנה פרקי, היה לומד את הסוגיה, וקרא קריאת שמע כמעט הזמן קריאת שמע, אז מה רואים? שרב היה לומד לפני קריאת שמע, אז רואים בפירוש ראיה שזה. אבל יש מסבירים את רש"י, אומרים, זה לא ראיה, שם כתוב, בקרא קריאת שמע כמעט הזמן קריאת שמע, נכון? אז ישר שהגיע הזמן קריאת שמע, הרב קרא קריאת שמע. מתי הוא למד תורה? לפני שהגיע הזמן. לפני שהגיע הזמן, גם רש"י מודה שמותר ללמוד תורה. רש"י מדבר מתי שהגיע כבר הזמן קריאת שמע בתפילה, אז אסור לך ללמוד תורה. בקיצור, יש לנו מחלוקת רש"י בתוספות אם מותר ללמוד לפני התפילה ולפני קריאת שמע או לא. לפי רש"י אסור, לפי תוספות מותר. על כל פנים גם אפשר לפרש שמה שכתוב פה על המיטה ועל העניין שישר צריך לחומר מתפלל ישר, זה לא בתורת הלכות, אלא זה בתורה שמה שהוא אומר פה שהייתי נזהר, מידת חסידות, אבל זה לא חובה. אין פה, הוא לא אומר שאסור או משהו, הוא אומר, השני דברים, הייתי מצטער כל ימיי. הוא היה מאוד מצטער, מה זה מצטער? היה נזהר מאוד לעשות את הדברים האלה, אבל זה לא חובה, אין פה איזה חובה מעיקר הדין, כן? בגלל שזה באמת הלכות שהן חשובות ורלוונטיות לנו, יש פה איזה עניין שלא הבנתם בינתיים? כן? יאב, הכל ברור, איך אומרים? ברור כסמלה, מה שנקרא. יש את הפירוש עיון יעקב, פירוש עיון יעקב, רבי יעקב ריישר, הוא אומר, מה הכוונה שהוא אומר, על שני דברים הייתי מצטער כל ימי, לא כמו שאנחנו הבנו, מצטער, הכוונה שהוא היה נזהר. אלא הוא היה מצטער שהוא לא היה נזהר בזה בעבר. זה הכוונה מצטער. מצטער, הכוונה הוא היה מצטער מאוד שהוא בעבר הוא לא היה נזהר בזה. או שהוא היה לפעמים אנוס ולא היה יכול לעשות את זה. ויש אומרים, מה זה מצטער? שני דברים הייתי מצטער כל ימיי, שהוא לא יכול לעשות את זה, אז בתכלס הוא לא עשה את זה, הוא לא היה נזהר. שני דברים הייתי מצטער כל ימיי, שאני לא יכול לעשות את שני הדברים האלה, אז בתכלס הוא לא עשה את זה. אבל הוא אומר, מצטער כי הייתי רוצה לעשות את זה. מובן? עכשיו, התוספות אומרים לגבי העניין שאסור שיחצות שום דבר בינך לבין הקיר, נכון? לכאורה היום יש לנו ספסלים, יש לנו את התיבה של אהרון, תיבה, את אהרון קודש, נכון? כן. תסתכלו את התוספות שלא יהיה דבר חוצץ בינו לבין הקיר, השלישי מלמטה. אוקיי. יש? כן.
אבל מילתא דקביעא, דבר שהוא קבוע כגון ארון ותיבה, אין זה הפסק, זה לא מפסיק. אבל מיטה נראה שאין זה קבוע. מיטה זה דבר שהוא לא קבוע, כי... אז אם אלה, באופן כזה, זה כן חוצ... זה כן חוצץ. מה הסיבה, שאסור שיהיה דבר חוצץ בינך לבין הקיר בתפילה? מה הסיבה? מה נראה לך הסיבה? למה אסור שיהיה דבר חוצץ בינך לבין הקיר בתפילה? עכשיו למדנו את זה. כן, אבל אם אתה בבית כנסת, כן. אנחנו נתפלל בחדר אחר? לא, פה אומר שעשו דבר שיהיה חוצץ בינך לבין הקיר. מה הסיבה לזה? זה מה שאני שואל. חוצץ בינך לבין הקיר? כן. מה הסיבה לכך? אז הסיבה לכך, כן? הסיבה לכך, אומרים, יש לזה שתי סיבות, שני טעמים. הרמב״ם בשו"ת פאר הדור והמאירי כתבו שהטעם של האיסור כדי שלא יהיה ליבו פונה לאלו הדברים החוצצים בינו ובין הקיר ויפריק כוונתו. אם יהיה דבר שחוצץ בינך לבין הקיר, הדעת שלך... איזה קיר? הקיר של הקיר, קיר. מה הקשר עם הקיר? אסור לך לשדבר ששום דבר, אה? כל יום, כל יום יש פה, כבר זה שיעור מספר שמיני. שתדע כל יום בשעה שש. רגע שצירפת אותי. צדק, טעות שלי. למדנו פה שאתה מתפלל, אסור שיהיה דבר, שום דבר, שום חפץ שחוצץ בינך לבין הקיר. מה לא מובן במשפט הזה, תגיד לי. אני אסביר. אוקיי, חפץ, מה זאת אומרת, איזה קיר? ארון, מיטה, שולחן, שום דבר שלא יחצוץ בינך לבין הקיר. אתה עכשיו מתפלל, 18, אסור שיהיה שום דבר שמפסיק בינך לבין הקיר. מה לא מובן? לומדים את זה מהפסוק, עתירו ביסף פניו. אני לא יכול להתפלל פה ויש לו שולחן ויש... אז תוספות אומרים, אם זה שולחן או תיבה, כל דבר שהוא קבוע, זה לא חציצה. אבל זה דבר ש... הוא קבוע, הוא זז. שמזיזים אותו, לא, שבדרך כלל נוהגים להזיז אותו, זה חוצץ, כן? אז מה הסיבה שאסור שיהיה שום דבר חוצץ בינך לבין הקיר? הרמב״ם בשו"ת פאר הדור, סימן פ"ד, והמאירי כתבו שהטעם בגלל שזה יפריע לך לכוונה. זה יסך לך את הדעת. יש איזה משהו שהוא הרי, וזה חוצץ בינך לבין הקיר, אתה תתמקד בו, זה יפריע לך. אולי גם מישהו יבוא פתאום, ייקח את זה באמצע שאתה מתפלל, כי זה דבר שלוקחים אותו. והטור והשולחן ערוך כתבו סיבה אחרת מאוד מעניינת, בגלל שתפילה זה במקום קורבן, נכון? תפילות במקום קורבנות תקנו. אסור, כמו שבקורבן חציצה פוסלת, בינך לבין הכלי פוסלת, אסור שאתה עכשיו זורק את הדם, אסור שיהיה דבר חוצץ בינך לבין הכלי, שאתה מקבל את הדם. ככה אסור שיהיה דבר חוצץ בינך לבין הקיר. שתי סיבות. אז לכאורה מה שהתוספות אומרים שבדבר שהוא קבוע זה לא נחשב חציצה, לכאורה הסיבה היא בגלל שהם סברו כמו הרמב״ם והמאירי שהסיבה לכך היא בגלל שזה מפריע לך לכוונה. אבל אם זה דבר שהוא קבוע זה לא מפריע לך לכוונה, כי לא מזיזים את זה. אבל אם זו הסיבה בגלל חציצה של הקורבנות, אז לכאורה גם דבר שהוא קבוע, ברור שזה יחצוץ, זה לא משנה. קורבן? שתי חילוקים? עכשיו עוד נפקא מינה יכולה להיות, מאוד יפה. האם זה יעזור שאתה תעצום את העיניים ותתפלל? יש דבר שחוצץ בינך לבין הקיר ואתה עוצם את העיניים. לפי הסיבה שזה מפריע לכוונה, בסדר, אתה עוצר את העיניים, זה לא מפריע. לפי הסיבה שתפילה זה קורבן, אז, ואסור שיהיה חציצה כמו בקורבן, אז לכאורה אין חילוק, כן? זה, יש עוד כמה נפקמינות, אבל מספיק השתיים שאמרנו כרגע. עכשיו, יש איזה עניין שהבית יוסף אומר, אתה מרוכז? בטוק? מה אומר? הבית יוסף אומר ש... בית יוסף אור החיים סימן צדיק, סעיף קטן א', שאומר שארון ותיבה נחשבים קבועים משום שהם תמיד במקומה, כמו שהתוספות אומרים פה, מה שאין כמיטה, למה? בגלל שבזמנם המיטה הייתה מיוחדת גם לישיבה וגם לאכילה, הם היו מסיבים הרי על המיטה, אוכלים על המיטה, כי הם מסיבים. אז הם היו תמיד מטלטלים את המיטה ממקום למקום. ולכן זה לא נחשב דבר קבוע וזה הפסק. אבל אומר הבית יוסף שמיטה שבזמן שלנו, שהיום אנחנו רק שוכבים במיטה, לא אוכלים במיטה, לא מזיזים אותה, מיטה הרי זה דבר מאוד קבוע היום. אז ודאי שזה נחשב דבר קבוע ודינם כארון ותיבה שאינם הפסק. אז היום גם מיטה לא חוצצת. כמו שהתוספות אומרים לגבי ארון ותיבה, ככה גם הדין היום במיטה. לא, נגיד עכשיו יוצא לך סיטואציה שנתפלל באיזה מקום ויש מיטות.
מתפלל בבית חולים, לא יודע, יכול להיות סיטואציות, כן? לא צריך לדבר על הסיטואציות האלה. לא עלינו. כן? טוב, ביקרת מישהו, הלכת לבקר מישהו. יש בזה עוד עריכות, נמשיך את הגמרא, נמשיך. נראה לי שאני נכנס פה לעיונים, אתה מאבד את הריכוז. כן? נמשיך את הגמרא. יש לכם בפנים? טוב, ממשיכה הגמרא. למדנו בברייתא ועל מיטתי שתהיה נתונה בין צפון לדרום. כן, אבא בנימין אמר שהוא היה נזהר שמיטתו, היה מצטער על העניין שמיטתו תהיה נתונה בין צפון לדרום. דאמר רבי חמא בר רבי חנינא, אמר רבי יצחק, כל הנותן מיטתו בין צפון לדרום, אב ילה בנים זכרים, יהיו לו בנים זכרים. שנאמר, וצפונך תמלא ביתנם, יסבעו בנים. דורשים את זה כך, וצפונך, מי שמניח את המיטה בין צפון לדרום, יסבעו בנים, יהיו לו בנים זכרים. רב נחמן בר יצחק אמר, איך? לא, צפון לדרום מותר. אמרנו שאסור מערב ומזרח. צפון לדרום, אז אם אלה שאתה משמש את מיטתך בין צפון לדרום, אז יהיו לך בנים זכרים. עומת נראה מה הרמב"ן אומר על זה. זה לא מובן לכאורה, כן? מה זה קשור זה לזה? מה קשור? מה קשור? צריך שיהיה היגיון. רב נחמן בר יצחק אמר, אף אין אשתו מפלת נפלים, אשתו לא תפיל. כתיב אחר כתוב פה, וצפונך תמלא ביתנם, וכתיב התם כתוב שם לעניין לידת רבקה בבראשית כ"ה, וימלאו ימיה ללדת, והנה תומים בביתנה. אז בשתי המקומות כתוב לשון של מילוי, פה כתוב תמלא, ושם כתוב וימלאו. כמו ששמה אצל רבקה מלאו ימי הריונה, והיא לא הפילה את הבלדות, ככה גם מי שמניח מיטתו בין צפון לדרום, אז היא מילאו ימי הריונה של אשתו, והיא לא תפיל את העובר שלה. כן? אז לכאורה לא מובן העניין, כן? לא מובן מה קשור זה שאתה תשים את המיטה בין צפון לדרום ותשמש מיטתך בין צפון לדרום, מה הקשר לכך שיהיו לך בנים זכרים? לא מובן. מה התשובה? מה התשובה? אומר הרמב"ן באיגרת הקודש פרק ג', אני מקריא את הלשון שלו כי זה מאוד יפה. אומר, וצריך אני לעוררך על אגדה זו, ידוע הוא שאין פתי ולא שחל בעולם שיחשוב שמפני נתינת המיטה בין צפון לדרום יזכה להיות לו בנים זכרים ולא תהיה אשתו מפלת, נפלים. הוא אומר, מי שמאמין לזה באמת, שעצם זה שאתה שם את המיטה שלך בין צפון לדרום, אז זה יעזור שאשתך שיהיו לך בנים זכרים, ומי שמאמין לזה הוא פתי ושחל. שמעת? כן. אלא שדיברו הדברים האלה ברמזים, והנני מבאר, ידוע הוא כי הקור חזק הוא לפעת צפון. הקור נמצא מאוד חזק בצפון, כמו שמדברים שם על רוח צפונית, מסכת בבא בתרא, ירויין שם. והחום הגדול לפעת דרום. רוח דרומית היא מאוד חמה. וחכמי האמת יודעים שהרחקת הקצוות אינו מן הטוב הישר. להתרחק להקצוות, לקצה אחד, זה לא טוב. אבל המידות הבינוניות הן הנבחרות, כמו שהרמב"ם מדבר שם בהלכות דעות על הדרך הממוצע. ולפי שצפון ודרום הם שני הפכים לחום ולקור, והם בשתי תכליות, הסתירו רבותינו בהם דבריהם, ורמזו בהם ואמרו כי המשמש מיטתו בהיות מזג גופו בינוני ממוצע בין החום ובין הקור, אז יוכלו תבעיו לנוח ולא יזריע מהם מהר. הבעיה יוכל לבעול במתון, ואז האישה מקדמת להזריע תחילה. ואז אם אלה, אם האישה מקדמת להזריע תחילה, אז יהיו בנים סחרים, כמו שהגמרא אומרת, במקום אחר. וזה להיות בחצי הלילה, בחצות הלילה, שכבר שקט הגוף מרתיחת טבע המזון שאכל, עברו כבר כמה שעות מאז שאכלת, ומזג הגוף עמד זך ונקי. ומה שאמרו בין צפון לדרום, רצונם לומר, בין החום והקור. אז מילא מה שהגמרא אומרת פה, לשים מיטתך בין צפון לדרום, זה בעצם, יש פה רמז, שבן אדם לא ישמש את מיטתו, אלא בזמן שהוא במיצוע מזג גופו. וזה מה שגורם לבנים זכרים. שהגוף שלך לא חם ולא קר, זה בחצות הלילה. יש עניין אחרי חצות הלילה, גם על פי הסוד. כן? לא לפני חצות. מה לא לפני? לא לשמש מיטתך לפני חצות הלילה. לא. יש בזה עניינים, אבל פה הוא אומר, בגלל שהגוף שלך הוא מדי חם, הוא מדי קר, כי בדיוק אכלת, זה לא טוב. אם אתה רוצה שיהיו לך בנים זכרים, והתשמיש יהיה מאוד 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 בריא, אז צריך שזה יהיה בממוצע בין החום והקור. אז זה בערך בחצות הלילה. שהגוף שלך שקט מרתיחת טבע המזון, כן? אומר, כמו זה כתב גם בספר מעדני יום טוב, סימן ז' עוד נון,
שעל פי דברי חכמי הטבע התבהר כי להולדת הזכרים אחת מן הסיבות, איך, למה מולידים זכרים, איך אתה רוצה, אנשים שמולידים זכרים, אם אז רוח צפונית מנשבת לפי שהיא חמה, והזרע החם מוליד זכר, שהזרע הוא חם מוליד זכר, אז רוח צפונית מנשבת, הרוח צפונית היא חמה, לא כמו שאמרנו מקודם אגב. כן, הנה, במגדים חדשים מאיר כך מכמה מקומות שמצינו שרוח צפונית היא נוחה, לא חמה ולא צוננת. בהפוך, יש מקומות שמצינו שהיא קרה. אז כתב בדוחק שבאקלים של הארצות שהמדעני יום טוב היה, היה שם רוח צפונית חמה. קיצור, יש פה דוחק. אני קודם רק אמרתי שרוח צפונית היא קרה. ואם רוח דרומית מנשבת שהיא קרה, הוא מוליד נקבה. ואמרו גם כן שיש מי שאומר שאפילו הבטה לרוח צפונית הועיל לזה. עכשיו, יש פה משהו יפה, אני לא יודע אם יש לך איזה שם בדף, יש פה את העניין שצפון בדרום, אומרים פה תלמידי רבנו יונה, כן? מה העניין? מפני שהמנורה הייתה בדרום, המנורה הייתה בדרום בבית המקדש, בשולחן בצפון, והשולחן רמוז כנגד האושר, כן? שולחן של לחם הפנים רמוז לאושר, לשפע, לחומריות, כן? והמנורה כנגד התורה, כנר מצווה בתורה אור. כדכתיב כנר מצווה בתורה אור, כדאמרין במבט רקפי, הרוצה להתחכם ידרים, מי שרוצה להחכים ידרים, והרוצה להתעשר יצפין, מי שרוצה להיות עשיר יצפין, ילך לצד צפון. בסימנך שולחן בצפון מנורה בדרום. אז לכן כתוב פה שכל מי שנותן מיטתו בצפון לדרום, אז כן, ועדיין הדבר סתום, דמה טעם הוא לומר שבעבור זה יזכה לבעלים שכרים. אז תשמע, אז רבנו יונה אומר, אומר מורי הרב נרו, נרוב העיר, שהחכמים התכוונו בזה לומר שקודם שישמש מיטתו, שיזכור השולחן שהוא כנגד האושר והמנורה, כנגד האושר והמנורה שהיא כנגד התורה, והתפלל על בניו שיהיו מצליחים בתורה, ושיהיה להם אושר כדי שלא יצלחו לבריאות. אז זה מה שכתוב, כל הנותן מיטתו בין צפון לדרום, הכוונה שהוא יזכור לפני שהוא עושה את העניין, יתפלל על הבנים שלו שיהיו מצליחים גם בתורה וגם שיהיה להם אושר, שלא יצלחו לבריאות. כן? מאוד יפה, מאוד יפה. רואים פה כל דבר בגמרא, יש פה גם עניינים, לא סתם, עניינים, לא. עניינים פנימיים, זה לא סתם ככה. כן, לא סתם. בואו נסיים רק את הרשי של היום. נקרא את הרשי. יש לכם? כן. יש לכולם? כן. טוב. רשי, גלי רבי יוחנן לדרי, ונפל נאורש, היה בשורו מביא, כשיפה היה מאוד, רבי יוחנן היה מאוד יפה. אחד האנשים היפים, כדאמרין ובא במציאה, מסורת הפועלים. רשי בערך 20 שורות מלמעלה. אם משום תורה שלא למדת הרבה כרצונך, כן? אחד המרבה ואחד הממית לעניין קורבנות שנייה בשילי מנחות, נאמר בעולד בהמה ריח ניחוח, הוא במנחה, מלחת סולת ריח ניחוח, ללמדך שאחד המרבה ואחד הממית. אם משום מזולני שאינך עשיר, על דה ודאי כבחירית, על זה ודאי יש לך לבכות. דנך, חביות, תקיפו, יחמיצו לעיין מה במי להפשפש במעשיו, אי כדשמיע עליי מילת עליהמה, אם יש בכם ששמע עליי דבר שאני צריך לחזור בי, יודיני. שבי שעה חלקו בזמורות הגפן שחותכין מהם בשעת הזמיר בתנן בבב המציאה, כשם שחולקים ביין כך חולקים בזמורות ובקנים, שריגים את הרגמין השבשין. מי שעבק לי מידי מיני, וכי אינו חשוד בעיניכם שהוא גונב לי הרבה יותר מחלקו, ותר גן והגנוב, הגונב מן הגנב אף הוא תואם טעם גניבה. סמוך למיטתי למדנו צפון לדרום גם כן, בצפונך לשון צפון, בספר דקרא יסברו בנים, תמלא בטנה, תמלא מהריונם. את התוספות גם כן סיימנו. אוקיי. השעה? טוב, נעימד עוד קצת, נסיים את העמוד. נסיים את העמוד, ואז נעשה שיעור של מסילת ישרים גם. באותו סרטון? לא, סרטון אחר, בעד השם. נסיים את המאמרה של היום. אומרת הגמרא, מביאה פה עוד מאמרה של התנא אבא בנימין, בעניין של תפילה. תניא אבא בנימין אומר, שניים שנכנסו להתפלל, וקדם אחד מהם להתפלל, ולא המתין את חברו, לא סיים עד שחברו גם יסיים להתפלל, הלך, ויצא מבית הכנסת, השאיר את חברו לבד, טורפים לו תפילתו בפניו. מערבבים לו את התפילה ולא מקבלים אותה. התפילה לא מקובלת. למה? למה? מדברים, העריף כותב שהדין הזה נוהג רק בתפילת ערבית, שהחשש שזה בגלל המזיקים, כן? ממילא אומרים התוספות, התוספות בהמשך אומרים, פרש רבנו תם, וזה היה להם בבתי כנסיות שלהם שהיו בשדה, ולכך בלילה יש להמתין.
זה רק אז שבתי כנסיות שלהם היו בשדה, אז היו מזיקים, כן? והארי היה מאחר בתפילתו, הארי מבעלי התוספות היה מאחר בתפילתו, אפילו ביום יש פה גרסה, תוספות הראש, ומעריך עד שיצאו כולם, ואם בתוך כך היה שום אדם בא בבית הכנסת, היה מעיין בספר עד שגמרו תפילתם, תראו מה הארי היה עושה, בעלי התוספות, ונהל להחמיר אף לנו, נהל להחמיר שאם אתה בא לבית כנסת, ויש מישהו עכשיו בא מאוחר, לחכות לו עד שהוא יסיים, שלא יצא לבד. נמשיך. מה יש לך את היום? עושה קפיצות. כן? מאיפה לומדים את זה? שנאמר ביוב, תורף נפשו באפו, על למענך תעזב הארץ. דורשים את זה על בן אדם ש... איך אתה גורם שתורף נפשו באפו, שיתרפו את התפילה שלך? על למענך תעזב הארץ, בגלל שיצאת מבית הכנסת והנחת אותו. איך זה מסתדר עם הפסוק? מכי בשבילך תעזוב השכינה את חברך? רש"י אומר, תמלא בטנה, תורף נפשו באפו, לך אומר אשר גרמת לך לתרוף את נפשך בפניך. ומהי הנפש? זו תפילה, כמו שנאמר, וישפוך את נפשי לפני השם. כן, שם בשמואל א' היא מכנה. הלמענך תעזוב הארץ, בכי סבור היית שבשבילך שיצאת תסתלק השכינה ויעזוב את חברך המתפלל לפניו. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אתה היית סבור שבגלל שיצאת מבית הכנסת והשארת את החבר שלך לבד, אז השכינה תסתלק? כן? בוודאי שלא. הלמענך תעזב הארץ, ולא עוד אלא שגורם לשכינה שתסתלק מישראל, שנאמר, ויהיית קצור ממקומו ואין צור אלא הקדוש ברוך הוא. שנאמר צור ילדך, תשי, כן? שם בדברים, באזינו. אז מה הפשעת? אתה גורם שהשכינה תשתלק מישראל. שהמעשה הזה גורם שהקדוש ברוך הוא מעתיק, הכוונה מעביר את מקומו מן הארץ. והוא לא משרה את שכינתו על ישראל. חמור מאוד, חמור מאוד. אז זה הכוונה, בהמשך של הפסוק כתוב שם, ויעתק צור ממקומו, הוא גורם שהצור, זה הקדוש ברוך הוא, יעתק ממקומו, יעזוב ממקומו. ואם ימתין לו, אם סיימת לחבר שלך עד שיסיים להתפלל, מה שכרו? אמר רבי יוסי, זוכה לברכות הללו, שנאמר, לו הקשבת למצוותיו, ויהי חנר שלומך וצדקתך כגלי הים, ויהי חכול זרעך ותצאה מעליך, כן, כתוב שם, כי מאותיו לא יכרת ולא ישמן שמו מלפניו. אז מה הכוונה? אם הקשבת, מה כתוב שם בפסוק? בוא נראה. פסוק כתוב, לו הקשבת למצוותיי. הקשבת זה מלשון המתנה. כן? הקשבת למצוותיי לגמול חסד, אז ויהי כנר שלומך וכו'. רש"י אומר, אילו הקשבת לשון המתנאי. למצוותיי, בשביל מצוותיי אשר ציוויתי לגמול חסד. אבל תוספות אומרים שזה דווקא בבתי כנסיות שלהם שהיו בשדה. והארי היה בכל זאת נוהג להחמיר, ותוספות אומרים שראוי להחמיר גם לנו. אבל זה לא מעיקר הדין, כי מדברים שם בתי כנסיות שלהם שהיו בשדה. בואו נראה פה את העניין. כן, הבן יועדה, בן איש חי, שואל, איך רק בגלל שלא ימתין לחברו, אז יעשה כל כך הרבה רעות בעולם, שזה דבר קשה. אז אומר, הבן יועדה, מסביר דרכו מי שרוצה יכול לעיין, ויש את המגיד תעלומה, אמרנו שזה הבן יששכר, נכון? זה מה שאמרנו, הוא פירש, על ידי זה הוא מביא לידי שנאת חינם, שזה הכריר בבית המקדש, בבנותינו הרבים עדיין לא נבנה מחמת זה, זה הכוונה שגורם לשכינה שתסתלק מישראל. בעיון יעקב, אמרנו זה רבי יעקב ריישר, הוא פירש, לפי שישראל קדושים הם, ויש בהם ג' סימנים. מה הג' סימנים שיש בעם ישראל? בישנים רחמנים וגומלי חסדים. משום זה זוכים ישראל שתשרה עליהם השכינה. והנה זה שאינו ממתין על חברו, יש בו הפך המידות האלו. שכן הוא מעיז פניו נגד חברו ואינו ממתין עליו, ונמצא שמסלק מעצמו מידת הבושה. וגם יש בו מידת אכזריות שאינו מרחם על חברו ומניחו לבדו בסכנה, וגם מונע מחברו גמילות חסד, ולכך גורם לשכינה שתסלק מישראל. טוב, אז אנחנו סיימנו להיום, אנחנו בדף ו' עמוד א', למעלה איפה שכתוב, תניא.